אין לי מתנדבים ישראלים או מאירופה, אני לא יכול לבוא לכאן לבד, בגלל שזה מסוכן. בדיוק מישהו מהקבוצה שאל אותי בערב הראשון, מה, כאילו למה בעצם אנחנו עושים את זה, מה הערך. אז באמת ערך אחד זה העניין של לתת תחושה של ביטחון, גם להיות נוכחים אם יש איזה מצב פתאום של מתח או אפשרות להתקלות, הרבה פעמים אפשר לעצור את זה. אם יש נוכחות של מישהו שהוא ניטרלי, ושאני מרגישה שלנו יש ראייה יותר פתוחה של שני הצדדים. אני רואה מתנחל, אני לא ישר רואה מישהו שבא להרביץ לי. אני רואה פלסטיני, אני גם לא רואה מישהו שבא להרביץ לי, אבל בגלל ההיסטוריה, זה מה שהם רואים אחד אצל השני. אז היכולת להיות כאן עם עיניים מפוכחות מאפשרת לפעמים, גם עם הצבא, אותו דבר, מאפשרת לטפל בסיטואציות אחרת. מרכיב נוסף זה באמת פשוט של סולידריות, של מפגש בעיקר בין ישראלים לפלסטינאים, שיוצר בעצם חוויה מיידית של אפשרות אחרת, שכן אפשר להיות ביחד, כן יש דברים משותפים, כן אפשר לעבוד ביחד, זה לא חייב להיות רק שהאינטרס שלי בא על חשבון האינטרס של מישהו אחר ולהפך. בשביל בינלאומיים וגם בשביל ישראלים, היא נורא אחרת בעצם להיות על האדמה ולראות את הדברים בעיניים. וגם רוב הזמן כשאנחנו נמצאות פה, כמו שאנחנו נמצאות כאן היום, החוויה היא חוויה של שלווה, של כיף, של נעימות, וזה גם חוויה מאוד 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 חשובה.